אנחנו פותחים בלימוד שסביב דמות, הפעם דמות זה בעברית מלשון נקבה, הפעם באמת דמות מלשון נקבה, אישה. אנחנו נלמד על ברוריה. האמת שלמדנו על אודותיה קצת בכנס על תשובה מאהבה, ובכל זאת נלמד וגם יגיעו מקורות בהמשך. אז נלמד על ברוריה. בואו נתחיל. ממילא כשנלמד על ברוריה, נפגוש גם את רבי מאיר, בעלה של ברוריה, התנא רבי מאיר. פגשנו אותו כבר דרך המפגש שלו עם רבו, עם אלישע בן אבויה, שאנחנו נפגוש אותו בהקשר של אשתו, ובעצם בציר הזה שבין רבי מאיר לברוריה, ננסה לברר כמה דברים. אז אני... סליחה? הרב שנפטר בכתובות, וכל העם באותו יום מסלו תעניות, למה לא נגבור את הנושא הזה? רבי יהודה הנשיא, רבי, זה יקרה, אבל זה יקרה בהמשך. אתה צודק, אני מכה על חטא, אתה צודק, אבל למרות שאתה צודק, אנחנו נלמד על בוריה. מה נעשה? טוב, נשתדל. אומרת הגמרא. מסכת ברכות דף י עמוד א. אנהו בריוני דהבו בשביבותי דרבי מאיר ואבו כמצער אולי טובה. היו בריונים שגרו בשכונתו של רבי מאיר, בשכנותו, שכנות לרבי מאיר, וציערו אותו מאוד. ציערו אותו מאוד, לא הכוונה שהם תפסו לו את החנייה או חסמו אותו ביציאה או כל מיני דברים שהם בקטנה. ציירו אותו מאוד, הם היו באמת עבריינים, איומים ונוראים, וירדו לחייו, עשו לו צרות איומות ונוראות, ברשעות גדולה, זאת הכוונה. ואומרת הגמרא, אבקבי רבי מאיר רח מעילוויו, כי היכה דלימותו. התפלל עליהם, רבי מאיר ביקש עליהם רחמים שימותו. זה חריג, דבר שאנחנו לא רגילים אליו. ובכל זאת, כנראה גם המצב היה חריג, ביקש אליהם רחמים שימותו. אמרה לי ברוריה דוויתו, אמרה לו ברוריה אשתו, מה ידעתך? למה אתה מתפלל שימותו? מה תפיסתך? משום דכתיב איתם הוא חטאים. מי כתיב חוטאים? חטאים כתיב. צריך להבין, בפסוק כפי הניקוד שלו, חטאים הכוונה חוטאים, לא להתבלבל. אבל ברוריה אומרת בכתיב, כלומר, איך שזה כתוב, לא כפי הניקוד, לא כפי איך שאנחנו באמת מכוונים בטעם, זה חטאים. ולכן אומרת בוריה, אלא ביי רחמיו אילוויו דלהדרי בתשובה, אלא תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. ורשעים עוד אינם. כלומר, כיוון שאיתם הוא החוטאים, איתם הוא החטאים, סליחה, אז גם אין חוטאים. אם אין חטאים בעולם, אין חוטאים, רשעים עוד אינם. ביי רחמי אילוויו והדרו בתשובה. באמת רבי מאיר מקבל את דעתה, מתפלל עליהם שיחזרו בתשובה, והם חוזרים בתשובה. נפלא מאוד. זה כל כך נפלא, עד שזה מעורר הרבה שאלות. כי אנחנו מיד שואלים את עצמנו, למה רבי מאיר מתפלל שימותו? ואנחנו שואלים את עצמנו, אם זה הלך כל כך בקלות, כלומר, אמרה להם, יש לי רעיון. אולי במקום שתתפל שימותו, תתפל שחזרו בתשובה. ואז רבי מאיר, איזה רעיון, איך לא חשבתי על זה. קודם מתפל אם חזרו בתשובה, זה לא יכול להיות ככה. רבי מאיר ודאי ידע את הרעיון הזה לעומקו. ודאי שיש פה איזה משהו שצריך להבין אותו. להבין את העיצה של ברוריה, להבין את תפיסת העולם של רבי מאיר. יש פה בירור מאוד גדול שצריך לעשות. ובתחילתו אני צריך להזכיר לנו קצת דברים על רבי מאיר. א', מה שאנחנו כבר יודעים, כי למדנו ביחד, שרבי מאיר הוא האחרון להתייאש בעולם התשובה, האחרון. כשהרב שלו, אלישע בן אבויה, בא עם רוכב על סוס בשבת, או ביום הכיפורים רוכב על סוס מול קודש הקודשים ביום הכיפורים שחל בשבת, כולם כבר מרימים ידיים, וכולם כבר מתייאשים מאלישע בן אבויה, ורק רבי מאיר הולך אחריו, ולומד אפילו מתורתו, תוכו אכל קליפתו זרק וכו', הוא לא יוותר עליו לעולם.
ועד יום מותו, ממש כמו שכתוב לקדוש ברוך הוא, כן, עד יום מותו החכה לו, שהקדוש ברוך הוא מחכה לרשע, אז אלישע בן אבויה, שהוא מרשיע שם רבי מאיר, עד יום מותו, עד יום מותו נאבק עליו, ונאבק עליו, ובתי המדרש הוא הכניס אותו אליו לשמוע את הילדים וכל מה שראינו. אז לחשוב על רבי מאיר שהוא האדם שהיו לו עבריינים בשכונה שירדו לחייו, אז אמר שימותו, זה עבודה קלה מדי. הוא לא מהמבטרים. כלומר, אם במקרה הזה הוא ויתר עליהם, זה חריף שבחריף. זה משהו רחוק. אני גם אזכיר עוד דבר על רבי מאיר שלא למדנו, אבל הנה עכשיו ההזדמנות, מסכת גיטין פרק חמישי. הגמרא מספרת על שני שכנים שהיו לרבי מאיר. כנראה השכונה של רבי מאיר לא הייתה להיט. לא משהו, לא רוצה לפגוע באף אחד. רבי מאיר היה גר בטבריה, לא יודע באיזה אות השכונה שהוא היה גר בה, אבל השכונה של רבי מאיר לא היה פשוט לגור בה. והיו שני שכנים ששנו אחד את השני, ולחמו אחד בשני והציקו אחד לשני וכו' וכו' וכו'. ורבי מאיר לא ויתר להם, לא ויתר להם עד שהם השלימו זה עם זה, עד שהם עשו שלום, נלחם עליהם, נלחם, נלחם, נלחם. עד שהוא שמע, כתוב, מספרת שם הגמרא, שמעו את השטן שאמר, וי לילה וגברה דאפקי רבי מאיר מביתי. אוי לו לאותו האיש, הכוונה לשטן, שרבי מאיר גירש אותו מהבית. יהודי לא מגרש, אז... אוי לה לרבי מאיר שגירשו, לאותו האיש שגירשו רבי מאיר מביתו. רבי מאיר יש לו כישרון מאוד גדול לנצח את המחלוקות, לנצח את השנאה, לנצח. אני מזכיר, אם כבר רבי מאיר, אז עוד משהו על רבי מאיר. רבי מאיר הוא היה יודע, נכון? אני לא טועה. אני טועה עם רבי אליעזר? רבי מאיר. רבי מאיר. היה יודע לתאר את השרץ, לא מתבלבל. בקוף נון טעמים. כלומר, הייתה לו יכולת להתבונן על השרץ, על הדבר התמה והנמוך הזה, ולהסביר 150 סיבות למה הוא טהור. ומה בכל זאת נקודת הטהרה וכל. אחרי שהוא הסביר 150 סיבות למה הוא טהור, הוא אכל אותו? לא. הוא לא התבלבל. אבל הוא ידע לזהות 150 סיבות טהרה בדבר שלא מתחיל בכלל מבחינתנו. לא מתחיל. וראוי היה לקבוע הלכה כמותו, אלא שלא ירדו חכמים, חבריו לסוף דעתו וכו'. כלומר, רבי מאיר הוא אדם שנכנס לעומק של העומק, ללפני ולפנים, ויודע לזהות בשרץ את כל התארה, הוא יודע לזהות בשכנים שלו רבים את נקודת הטוב. הוא יודע את העבודה הזאת היטב. כמדומני שגם זה מסופר על רבי מאיר. רבי מאיר... המדרש על האישה שהייתה הולכת לשיעורים, גם רבי מאיר, לא? שיעורים של רבי מאיר בערבי שבתות, באה הביתה, בעלה נדר ממנה הנאה, עד שתירק בעיניו של רבי מאיר. ורבי מאיר בשביל להשכין שלום בין האישה הזאת לבין בעלה, היה מוכן לדבר הזה, הרי זה ברור מה הבעל רצה לומר. הוא רצה לומר, אני רוצה לדעת שאת שונאת אותו, שאת לא, אני רוצה לדעת. ורבי מאיר היה מוכן גם לדבר הזה. רבי מאיר הוא משכין השלום, הוא המחזיר בתשובה, הוא האדם שממש לא מוותר, לא מוותר. ואם אצלנו הוא ויתר, כנראה שאצלנו זה כבר עבר את כל הקווים האדומים אפילו של רבי מאיר. זה בעצם מה שאנחנו מניחים פה. יש שני עמודים בדפים. אז באמת... מה המשמעות של מה שקורה כאן? נתחיל מהמרשה. המרשה שואל את השאלה הבאה. ויש לעיין בזה, דוודאי באדם המבקש רחמים על עצמו להחזירו בתשובה, ניחא. דאף על גב דהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. הרי אמרו בדרך שהאדם רוצה ללך מוליכין אותו והרוצה להתאר מסייעין לו. וזה המבקש רחמים על עצמו להחזירו בתשובה, הרי זה בכלל הרוצה להיטהר. אבל, לבקש רחמים על חברו, להחזירו בתשובה, קשה, מה יועיל בקשתו? אמרינן הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ושאנו מתפללים והחזירנו בתשובה שלמה לא קשה כל כך, כיוון שהוא כולל את עצמו.
יש ליישב. אומר המהרש"א, פה זה סיפור אחר. רבי מאיר מול אלישע בן אבויה, הוא לא מתפלל, לא פגשנו בשום מקום שרבי מאיר מתפלל שאלישע בן אבויה יחזור בתשובה. אין את זה. מה הוא עושה? הוא נלחם על זה. הוא עושה הכל לשנות את התודעה של אלישע בן אבויה, מלית אנה יחיל, אני לא יכול, לאט היכול. אף אתה חזור בך. זה המלחמה של רבי מאיר בהקשר של אלישע בן אבויה. אבל, וזה גם אגב עם השכנים של רבי מאיר, ששנו זה את זה, אבל היו בסדר איתו, ולכן הוא היה יכול להילחם על השלום ביניהם. וזה גם הסיפור עם האיש והאישה, והיכולת לבוא ולומר לאישה, תרקי לי בעיניים כדי. ברור. אבל מה שמתואר כאן, זה להתפלל שיחזרו בתשובה. אומר המהרש"א, להתפלל שהאדם יחזור בתשובה לכאורה, זו תפילת שווא. לא רלוונטי. להתפלל על אדם שיבריא, מצוין, למה? כי מי קובע? ריבונו של עולם. ואדם שלא פרנסה, ריבונו של עולם, כל הדברים האלה מצוין. אולי גם זיווג, כן, נכון? זיווג מן השמיים. הכל ריבונו של עולם. להתפלל על אדם שיחזור בתשובה, כמו שלמדנו בזמנו אצל רבי מני, מי שזוכר, אז ראינו שהקדוש ברוך הוא נוגע בהכל, חוץ מבדבר אחד. מה אתה תעשה עם חייך? האם אתה תהיה ירא שמיים או לא? האם תתקן את מידותיך? האם תעבוד? זה הקדוש ברוך הוא לא נוגע. אני יכול להתפלל 20 שנה, חושב לעצמו רבי מאיר בהקשר הזה, יכול להתפלל המון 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 שיחזרו בתשובה. זו תפילה לא יעילה. שואל פה המהרש"א, אבל אדם מתפלל על עצמו שהוא יחזור בתשובה. ואדם מתפלל על עם ישראל, כן, אחזירנו בתשובה, אשיבנו וכו'. מה זה? תשובה. זה כולל את עצמו. וכיוון שהאדם מתפלל על עצמו, הוא בעצם מתפלל, כמו שהרב קוק מסביר באריכות בעולת ראייה לתפילה, הוא פותח לעצמו את שערי הרצון גם. הוא מתפלל על תשובה. אז הוא גם מתאמץ לתשובה, והוא מתפלל שכיוון שאני לוקח אחריות, אז הקדוש ברוך הוא יפתח את השערים. הבעל יתאר מסיים בידו וכו'. כלומר, זאת הבקשה של האדם. אבל לבקש על מישהו אחר, לכאורה זה בכלל לא רלוונטי, ולכן אנחנו מבינים למה רבי מאיר לא התפלל בהתחלה, אבל אנחנו עכשיו לא מבינים שני דברים. גם מה ברוריה מציעה לו, וזה לא רלוונטי, וגם מדוע רבי מאיר בסוף מתפלל. לא רק שהוא מתפלל, זה אפילו עוזר. איך זה עובד? מה זה בעצם להתפלל על אדם אחר שיחזור בתשובה? רוצה לומר במאמר מוסגר עוד דבר, אם כבר, נראה לי שהזכרתי את זה, אבל מה אכפת לנו, ש... כתוב פה שבדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו, והוא רוצה לתאר מסייעין לו. ואני אומר, אני אומר על בסיס רב צדוק הכהן, ואני אומר גם על בסיס הזה סיפור מהחיים. סיפרתי לכם, אני חושב, פעם יצא לי לפגוש אדם שסיפר לי שהוא היה פעם אדם רחוק מאוד מתורה, ממצוות, לא רק הוא, גם אשתו, הילדים וכו', והוא עשה תהליך מאוד גדול של תשובה. באמת, ברצינות גמורה וכו' וכו', והוא אמר לי, תשמע, שנה, שנה וחצי אחרי שחזרתי בתשובה, אני אומר לך, הבית שלנו, קטסטרופה. קטסטרופה, אמר, מהרגע שחזרתי בתשובה, רק צרות. רק צרות, פרנסה עליך. בריאות, הילד הזה, הזה, בלגן. היה, הוא אמר, כל, איפה שאתה נוגע, היה טוב קודם. איפה שאתה נוגע, כל מתרסק, הכל מתפרק. הוא אמר, אחרי שנתיים, שברתי, באתי הביתה, ראיתי את הכיפה, אמרתי לאשתי, די, את לא רואה? תסתכלי, את לא רואה מה קורה? שנתיים, רק צרות, אני מתגעגע מה שהיה קודם. רק צרות. אמרה לו, אשתו, תחזיר את הכיפה. אמר לה, למה? אמרה לו, אתה לא מבין, זה קרב. מי ימצמץ ראשון? מי שובר ראשון? הוא אמר לי, אתה לא מכיר את אשתי, אף פעם לא מפסידה בקרבות האלה. לא תמצמץ ראשונה. אני אספר את זה, כי הרי ראיתי את הפרצופים המופתעים שלכם במהלך הסיפור, כי תמיד כל הסיפורים שסיפרו לנו הם, מאז שהוא חזר בתשובה. תענוג. איזה שלום בית בינו לבין אשתו. הילדים. נפלאים, הפרנסה זולגת כמטר על פני האדמה, הכל ממש נפלא. וגם יש לנו מאמרי חז"ל לזה, כי הרי הבעל יתאר, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם כפיתחו של אולם. יש לנו
גם מאמרי חז"ל, גם סיפורים, אז הכל אמור להיות ככה. אבל רב צדוק אומר לא ככה. רב צדוק אומר, פתחו לי פתח כפתחו של, כחודו של מחט, אני אפתח כפתחו של אולם. א' ידוע מי שאומר כחודו של מחט, דוקר. כלומר, תהיה מוכן גם לשלם מחירים בדרך, אבל רב צדוק אומר בכיוון אחר, הוא אומר, אל תדמיין שאתה פותח פתח של מחט, והקדוש ברוך הוא פותח לך עולם שמחות. זה לא עובד ככה. אתה פותח פתח של מחט, הקדוש ברוך הוא פותח פתח של מחט. עכשיו יש כבר שני פתחים של מחט. אתה פותח עוד פתח של מחט, הוא עוד פתח. בסוף, בטנגו הזה, זה מגיע... זה מגיע לאולם. בסדר, מה שאתם רוצים. בסדר. ואז זה מגיע לפתחו של, פתחו של אולם. ואני חוזר לפה. לא, אני רק נסגור את העניין. כלומר, הציפייה שלנו הרבה פעמים שאני חוזר בתשובה וזהו, והכל זורם והכל נפתח, זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא מסייע ופותח, והרבה פעמים פותח בשפע גדול ולפעמים הוא פותח לאט לאט. והרבה פעמים דווקא במקומות שבהם אנחנו מתחילים, אני חושב שאנחנו מכירים את זה מחיינו, יצר הרע הרבה פעמים מתמודד איתנו ממש כמו עמלק בדרך ממצרים או ממקומות אחרים, הוא מתמודד איתנו בדיוק כשאנחנו מוצאים את כוחות החיים. אז יש כנגד מי ללכת. סיפרתי פה באיזה שיעור אחר ש... יש לי איזה חבר ש... יש לו איזה עניין נגד תפילה לשלום המדינה וכו'. אז הוא בא אליי פעם, התפעל לנו בו... היה איזה פעם שיצא מתפעל באותו בית כנסת, בסוף התפילה אמר לי, תראה, תפילה לשלום המדינה זה באמת... זה סתם, זה סתם. אמרתי לו, למה סתם? למה אתה מדבר ככה? לא יפה. אז הוא אמר לי, לא, תראה. ראית בבית כנסת? כל התפילה אנשים דיברו, אנשים זה, כל התפילה בלגן אחד גדול. איך שהגיעה התפילה של המדינה? כולם נעמדים דום, מתוח, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא מצייץ. אמר, אתה רואה? יצר הרע לא מתגרה בתפילה לשלום המדינה. הוא לא מרגיש שזה איזה משהו מיוחד. כל התפילה זה חשוב, זה גדול. נלחצתי בדקה הראשונה, אבל התעשתתי. בכל זאת כל המדינה על כתפיי באותם רגעים, אתה צריך להציל את המצב. התעשתתי, אמרתי לו, שאלה, מה עשית אתה בתפילה לשלום המדינה? הוא אמר לי, אני ישבתי וקראתי איזה משהו. אמרתי לו, אתה רואה? אתה היצר הרע שהציל את התפילה לשלום המדינה עכשיו, את כנסת הזה. בזכותך, בזכותך. טוב. חזרנו לענייננו. שאלה באמת, איך אפשר להתפלל על אנשים שיחזרו בתשובה? זה הרי לא בידיים של כביכול של הקדוש ברוך הוא. בהחלטתו הוא שחרר את זה. מדוע ברוריה אומרת לרבי מאיר להתפלל? מדוע הוא באמת מתפלל? איך זה עובד? המהרש"א נשאר בזה בצריך עיון. כשאדם מתפלל על עצמו זה ברור, כי זה משפיע על הרצון שלו, כי הוא מבין שהוא רוצה להתאמץ, והוא מתפלל שיפתחו פתחים יותר פשוטים ממה שנפתח לאדם שסיפרתי עליו, אבל מעבר לזה אנחנו בשאלה. אגרות משה, הרב פיינשטיין, במקור הבא, מבאר, וזה נפלא מאוד מה שכתוב פה, אומר כך. נקרא בזריזות ההתחלה, יש לעיין בזה, בוודאי האדם, סליחה, בתפילת בוריה, שישובו הרשעים בתשובה, ומה שתרצו וכולי, אני מדלג טיפה, אבל צריך לומר, שורה שלישית לפני הסוף, אבל צריך לומר שהתפילה הייתה שלא היו להם ניסיונות, וממילא ישובו, שלא היו חוטאים אלא מחוסר פרנסה וכדומה, וגם שייך להתפלל שהשם יתברך יזמין להם שישמעו דברי מוסר מאנשים צדיקים וישובו על ידי זה בתשובה, וזה יותר נכון. אומר הרב פיינשטיין כך, זה ברור שלהתפלל שהקדוש ברוך הוא ישים בשביל הבן אדם כיפה וציצית והוא יחזור בתשובה, אין טעם, חבל על הזמן, זה לא יקרה. הקדוש ברוך הוא לא ייגע בזה, זה העבודה של האדם. אבל העין הטובה מתבוננת ואומרת, אדם שהוא רחוק, אדם שהוא לא בתשובה,
למה זה? אפשר לבוא ולומר, כי הוא רשע. כי הוא... אפשר לבוא ולומר, כי האדם הזה, נסיבות החיים שלו, סחפו אותו למקום מסוים. שאולי, אם השתנו נסיבות החיים, יש סיכוי שהוא, אף אחד לא עשה זה בשבילו, שהוא ירים את עצמו מהמקום הזה. ולכן, לפעמים יש אנשים שעול הפרנסה פשוט לא נותן להם לנשום, ומביא אותם לפעמים למקומות של שחיתויות, ומקומות נמוכים, ומסובכים, והם עבודים, הם לא יודעים איך להרים את הראש מהאדם, אז הם בבעיות. כמו שכתוב מצד אחד על עוני, שיזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. מצד שני כתוב שהעניות מנבלת. כלומר, יש הרבה דברים טובים שיכולים לצמוח מעוני, ויש הרבה אנשים שיכולים להתרסק מתוך העוני. אדם בייסורים, אדם בקשיים, אדם בכל מיני מצבים. בוריה אומרת לרבי מאיר, לפי הרב פיינשטיין, היא לא אומרת לו תתפלל שיחזרו בתשובה. אין טעם. היא אומרת, תתפלל שנסיבות החיים שלהם השתנו באופן שאולי יצליח לעורר אותם לתשובה. תתפלל על הנסיבות. הקדוש ברוך הוא ודאי יכול לגעת בנסיבות. הוא יכול להקל על עול הפרנסה, יכול להקל על בעיות רפואה. יכול לסדר חיים שיאפשרו להם, כי מי יודע איזה מצוקות גורמות להם את מה שנגרם להם. בצד החיובי אומר המהרש"א, יש לפעמים אנשים שלא פגשו את האדם הנכון בחייהם. עוד לא פגשו. לפעמים כמו שהרס"ג כותב ב-11 סיבות, למה אדם כופר? אז אחת הסיבות זה אדם כופר כי הוא פגש תלמיד חכם שעשה לו חילול השם, או שלא מתאים לו, לא לפי רוחו וכו' וכו'. לפעמים אדם כופר כי הוא לא פגש את האדם הנכון. יש אנשים שרחוקים כי הם אף פעם לא קיבלו עין טובה מאדם ירא שמיים. הם אף פעם לא פגשו את האדם שיגיד להם את המילים הנכונות. אף פעם לא קיבלו חיבוק נכון בחיים שלהם. יש כל מיני סיבות. ואנשים פוגשים דברים מאוד קשים, מאוד לא מוצלחים, וזה גורם להם להישאר רחוקים. תתפלל שיפגשו את האדם הנכון, אומרת בוריה לרבי מאיר. תתפלל שיזדמנו למקום הנכון, הסיטואציה הנכונה, לרגע שיעורר אותם באמת לתיקון ותשובה. כך מסביר הרב פיינשטיין. אני רוצה לקראת סוף הפעם הזאת, לקרוא עוד פעם את המדרש, אבל לקרוא אותו לא מהגמרא, אלא מהמדרש, ולשים לב לשינוי. אנחנו עם השינוי הזה נצא לחשיבה, אחר כך ננסה להבין את זה. אומר המדרש, אנו בריוני דהבו בשביבותי דרבי מאיר. אני קורא למטה, אלקוט שמעוני, תהילים, רמז, תף, תף, סמך בית. אנו בריוני דהבו בשביבותי דרבי מאיר ואבו כמצער אולי טובה. היו בריונים שהיו בשכונתו של רבי מאיר והיו מצערים אותו מאוד. אבו כבאי רחמי עליו דלימותו. ביקש עליהם רחמים שימותו. אמרה לי ברוריה, מה ידעת איך משום דכתיב איתם וחטאים מן הארץ, מי כתיב חוטאים, חטאים כתיב ועוד ועוד ועוד. אלא, באי רחמי דלהדרו בטיובתא. באה רחמי והדרינו בטיובתא. הזכרנו את זה פעם כשלמדנו על רבי מאיר ואלישע בן אבויה, אני מזכיר את זה שוב. מה קרה במדרש הזה? הכל אותו דבר, חוץ מדבר אחד. שבמדרש בגמרא היה כתוב, באי רחמי לוויו דלהדר בתשובה. תבקש עליהם רחמים שיחזרו בתשובה. זה אנחנו מבינים, לחזור בתשובה. בילקוט שמעוני כתוב, אלא באי רחמי דלהדרו בתיובתא. תתפלל עליהם שיחזרו בתיובתא. מה זה תיובתא? אז פעם דיברנו על זה. תיובתא בגמרא זה תמיד קושייה. לא סתם קושייה, אלא הקושייה הכי קשה. מדוע היא מבקשת שיחזרו בשאלה? זה נצטרך להתמודד. בעזרת השם נדבר על זה בפעם הבאה. שלום.